אם התחלתם להרוויח יותר ועדיין נותרה לכם משכנתה גבוהה עם פריסת שנים ארוכה, מומלץ לבחון את האופציות שלכם מחדש. ראשית, יש לכם אפשרות למחזר את המשכנתה, כדי לקצר את שנות ההלוואה בהתאם ליכולת ההחזר החדשה שלכם. כמובן שלפני שנוקטים בצעד של מחזור משכנתה, יש לעשות הערכת מצב ולוודא שהגידול בהכנסה צפוי להימשך לטווח הארוך ולא מדובר בעלייה זמנית. אם אתם חוששים שהגידול אסור להיות זמני, תוכלו לבחור בדרך של חיסכון. לשים כל חודש סכום כסף בצד במקביל לתשלומי המשכנתה, ובבוא העת להפקיד אותו למשכנתה לטובת קיצור שנים או הקטנת ההחזר החודשי. במידה ועלייה בשכר מגיעה לקראת סיום המשכנתה, כשסכום המשכנתה שלכם לעומת שווי הנכס כבר ירד משמעותית, ותקופת ההלוואה שנותרה לכם היא קצרה, ניתן בהחלט לשקול רכישת נכס נוסף להשקעה. כעת תוכלו להשתמש גם בנכס הקיים שלכם במינוף למימון העסקה הבאה ללא הבאת הון עצמי נוסף.